זה ממש נראה לי מאוד נוח. זה אישי וזה פרטי, ואין חדירה לפרטיות. לאה פילצר מירושלים וכפיר אברהם ממזכרת בתיה הם הזוכים הראשונים בהגרלת האייפוסט אייפד של דואר ישראל. מזל טוב, וזה בהחלט סיפור. אני כאסטרולוגית יודעת שאין לי בגורל אפשרות לזכות בדברים רציניים. אחר כך באמת הלכתי ובדקתי במפה, באמת נפתח פתח קטן. קטן, לא למכונית. פעמיים בשבוע מגרילים בדואר ישראל אייפד בין כל מי שמצטרף חינם לשירות האייפוסט המאפשר לקבל חשבונות לתיבת מייל מאובטחת. עשיתי אייפוסט, המלצה של העובדת בדואר. היא אמרה לי לא לרוץ עם התשלומי חשבונות, לבוא לשלם, אפשר הכל דרך המחשב היום. אייפוסט הוא פתרון מושלם, ההצטרפות אליו היא בחינם, הוא מאפשר לקבל ולשלם בקלות חשבונות חשובים. כל המידע נשמר 7 שנים והכל תחת מעטפת אבטחה אדוקה. למה לקבל את כל הניירת הזאת לדואר? למה להסתובב עם זה? למה לשמור את זה? שירות מאוד נוח. יש לנו עוד הרבה בדרך, אבל זאת האישה הראשונה ושיהיו רבות, אני בעד. שני הזוכים הראשונים במבצע בכלל לא ידעו על הגרלת האייפד כשהצטרפו לאייפוסט. שעה לפני הגרלה הראשונה, פתאום הגיע לי לינק, לחצתי, זכיתי. בקיצור, אחלה, תהנה ממנו. לסיום האירוע נהנו כל באי הסניף מהרמת כוסית שמפניה לכבוד הזוכים הראשונים הנרגשים שזוכרים היטב את הרגע המתוק הזה שבו התבשרו על הזכייה. מתי קיבלתי טלפון? כשישבתי עם תלמידות שלי ולימדתי אותם איך רואים במפה אסטרולוגית אפשרות לזכות, ובאותו רגע קיבלתי טלפון. הם היו בשוק.